שלום לכולם וברוכים הבאים לתרגול. היום אנחנו נתחיל ללמוד איך לפתור משוואות דיפרנציאליות מסדר שני. היום אנחנו נלמד על שתי שיטות שהן שונות אבל דומות, שנקראות משוואות ללא X ומשוואות ללא Y. אז בואו נתחיל במשוואה ללא Y. מה הכוונה? הכוונה למשוואה דיפרנציאלית, שמכילה את הנגזרות של הפונקציה, נאמר Y tag, Y tagיים, במקרה של מדר מסדר שני, יכולה להכיל את X, יכולה להכיל קבועים נוספים, אבל היא לא מכילה את Y, כלומר לא מכילה את הביטוי Y, את הפונקציה עצמה, ואז נוכל להשתמש בשיטה של משוואה ללא Y. אז איך השיטה עובדת? אנחנו מגדירים את Y tag שיהיה שווה ל-U כפונקציה של X. אם הגדרנו את הזהות הזאת, ששימו לב שהיא מדר בפני עצמה, נוכל להגדיר את y tagיים, את הנגזרת השנייה של הפונקציה, נגזור את המשוואה, נקבל שזה פשוט שווה ל-u tag. שימו לב שאם ניקח עכשיו את המשוואה המקורית, ובמקום y tagיים נציב u tag, במקום y tag נציב u, בעצם הורדנו את הסדר של המשוואה, קיבלנו משוואת מדר מסדר ראשון, ואותה אנחנו יכולים לפתור בעזרת שיטות שלמדנו, בעזרת משוואות פריקות או כל אחת מהאפשרויות האחרות, מה שנוח לכם. אז בואו נעשה דוגמה ונראה איך זה עובד. דוגמה ראשונה. עבור המשוואה y tagיים ועוד y tag חלקי x שווה ל-x. אז בואו נזהה קודם כל שזה מדר מסדר שני, נכון? יש לנו פה את הנגזרת השנייה של y, ונזהה גם שאין פה את הביטוי y מפורשות, כלומר אפשר לזהות את זה כמשוואה ללא y, נכתוב כאן ללא y. מעולה. אז בואו עכשיו נעשה את החלפת המשתנים שהגדרנו. y tag שווה ל-u, כפונקציה של x. אז y tagיים שווה ל-u tag. עכשיו בואו נציב את החלפות המשתנים במשוואה שקיבלנו. במקום y tagיים אנחנו נציב את u tag, במקום y tag נציב את u, לחלק ל-x שווה ל-x. קיבלנו כאן משוואת מדר מסדר ראשון, אנחנו יודעים לפתור אותה. אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור ולחשוב איך אפשר לפתור אותה. אני אציע כאן לפתור אותה בשיטה של מדר לינארית מסדר ראשון. זה די מתבקש, ואם אתם לא זוכרים איך פותרים, מוזמנים לעצור גם ולחזור ולפתור לבד ולראות שאתם יודעים. אני עכשיו אמשיך. במדר לינארית בסדר ראשון אנחנו מסמנים פה P, מסמנים פה Q, מגדירים U גורם אינטגרציה, שהוא אקספוננט בחזקת אינטגרל על P, כלומר אינטגרל על 1 חלקי X dx במקרה שלנו, כלומר אם נפתור את האינטגרל אקספוננט בחזקת ln X, שזה שווה פשוט ל-X. מכאן במדר לינארית בסדר ראשון אפשר או לפתור בשיטה בדרך הישירה שלמדתם בהרצאה, או לעשות את קיצור הדרך שלימדתי בתרגול. אנחנו עכשיו נשתמש בשיטה הישירה, כלומר אנחנו פשוט נכפיל את המדר הקודמת בשורה הקודם ב-mu, שאצלנו זה ב-x. אז יש לנו פה u tag כפול x ועוד u, נכון? כי x מצטמצם עם x, שווה ל-x בריבוע. ראינו שבשיטה הזאת, החלק השמאלי, שתי האיברים, יכולים להיכתב גם כנגזרת של ביטוי יחיד, וזה שווה ל-x בריבוע. מוזמנים לפתוח את הנגזרת מכפלה לפי x ולראות שזה יוצא הביטוי של למעלה. ואנחנו עושים אינטגרל עכשיו על שתי הצדדים לפי dx כדי למצוא את u. אז אנחנו מגיעים ל-x כפול u שווה לאינטגרל על x בריבוע dx, שזה בעצם שליש של x בריבוע, x בשלישית, פלוס c. מעולה. אז עכשיו בואו נעביר, נחלק ב-x בשביל לבודד את u. נגיע ל-u שווה x בריבוע חלקי 3, ועוד c חלקי x. זה u שלנו. אבל אנחנו לא רוצים למצוא את u, אנחנו רוצים למצוא את y. לכן נזכר למה u שווה. u שווה כמו שהגדרנו, פשוט ל-y tag. אז בואו נשווה את זה
ל-Y tag. נעלה למעלה, אנחנו רואים שאפשר פשוט לבצע אינטגרל לשתי הצדדים, ככה שב-Y, בצד של Y tag נקבל Y, ובצד שמאל בעצם אנחנו מבצעים אינטגרל על שליש של X בריבוע, ועוד C חלקי X, DX. בואו נבצע את האינטגרל, Y שווה לתשיעית X בשלישית, פלוס C1 לן של X, פלוס C2. שימו לב שמספרתי את C עכשיו, כי מהאינטגרל הנוסף נוצר לנו עוד קבוע, קבוע C, ובאמת הגענו לפתרון הכללי של המדר המקורית, ושימו לב שיש לנו פה שני קבועי מדר, C1 ו-C2, כמו שאנחנו מתכננים, בגלל שזה מדר מסדר שני. מעולה, אז הצלחנו לפתור משוואה בעזרת השיטה של משוואה ללא Y. עכשיו בואו נדבר על משוואה ללא X. מה הכוונה משוואה ללא X? זה מאוד דומה. שוב, אנחנו מדברים על מדר שמכילה את Y, את Y tag, את Y tagים, או רק חלק מהם. היא מכילה קבועים נוספים, אבל היא לא מכילה את X מפורשות. למרות שאנחנו יודעים שהיא כמובן מאחורי הקלעים והכל, אבל X מפורשות לא מופיעה שם. ואז במצב הזה אפשר לעשות החלפת משתנים מאוד דומה, אבל שונה. אם זה היה ללא X, זה היה ללא Y, סליחה. אנחנו עכשיו מגדירים ללא X. וכאן החלפת המשתנים נראית ככה. Y tag שווה ל-U כפונקציה של Y כפונקציה של X. שימו לב, זה לא נראה הבדל משמעותי, הרי U היא משורת החתונה כפונקציה של X, אבל כשנרצה לגזור את Y tag, להגיע ל-Y tagים, ונגזור את U שלנו לפי X, אז אנחנו מגיעים ל-DU, ל-DY, כפול DY ל-DX. נכון? אנחנו עכשיו צריכים לעשות את כלל השרשרת. ובואו נזהה את DY לפי DX. dy ל-dx זה פשוט y tag, זה פשוט u. ולכן אפשר לכתוב את זה גם כ-du ל-dy כפול u. אז באמת זו החלפה שהיא קצת שונה. היא לא נראית כל כך משמעותית, אבל נראה שהיא מאפשרת לנו לפתור סוג אחר של משוואות, משוואות ללא x. אז בואו נביא דוגמה למשוואה ללא x. דוגמה שנייה. נתונה לנו המדר הבאה, y tagים שווה ל-y tag בריבוע, לחלק ל-y כפול y פחות אחת. קודם כל אנחנו מזהים שזה מדר מסדר שני, יש לנו פה y tagים. דבר שני, אנחנו מזהים שאין לנו פה x, נכון? אין לנו פה שום x במשוואה, לכן אני כותבת ללא x. ובואו נכתוב את החלפת המשתנים שאנחנו הולכים לעשות. y tag הולך להיות מוגדר לנו כ-u כפונקציה של y כפונקציה של x. ו-y tagים שווה לנו ל-du ל-dy כפול u. מעולה. בואו נציב את החלפת המשתנים בפונקציה המקורית, במשוואה המקורית. במקום y tagים בואו נכתוב du ל-dy כפול u, וזה שווה ל-y tag בריבוע, כלומר u בריבוע, לחלק ל-y, פשוט משאירים y, כפול y מינוס 1, גם אנחנו פשוט משאירים ככה. בואו נשים לב ששוב הגענו למדר מסדר ראשון, בעצם הורדנו את הסדר של המדר, ונוכל, אנחנו רואים שזה משוואה פריקה, נוכל להעביר את כל u לצד אחד ואת y לצד השני. בואו נחלק ב-u בריבוע ונכפיל ב-dy. אז בואו נחלק ב-u בריבוע, אנחנו מקבלים מצד שמאל du לחלק ל-u, ובצד ימין שאנחנו מכפילים ב-dy, אנחנו מגיעים ל-dy לחלק ל-y כפול y מינוס 1. עכשיו אנחנו רוצים כמובן לבצע אינטגרל על שתי הצדדים.
צד שמאל, האינטגרל מאוד פשוט, זה פשוט לניו. צד ימין זה קצת מורכב לנו, אז בואו ננסה להיזכר, כבר ראינו את זה בעבר, איזה טריק אנחנו יכולים לעשות כדי לפתור את האינטגרל. אז אני עולה לפה ללמעלה, הביטוי 1 חלקי y כפול y מינוס 1. אנחנו נרצה לפשט אותו. אנחנו נרצה שבמונה נגיע לביטוי של y מינוס 1 של המכנה, כדי שזה יצטמצם, גם אם זה יוסיף לנו עוד איברים. לפחות הם יהיו איברים בנפרד. אז קודם כל, בשביל להגיע למינוס 1, בואו נוסיף פה מינוס, וכמובן נכפיל בהתחלה במינוס, בשביל לא לשנות את הביטוי. כרגע לא שיניתי כלום. עכשיו בואו נוסיף y פלוס y, וגם נחסיר y. לא עשינו כלום, נכון? עכשיו בואו נזהה, בואו נפריד בין האיבר הזה לאיבר הזה. אנחנו כמובן נשנה את זה במונה, אבל המכנה נשאר אותו דבר. יש לנו מינוס של y מינוס 1, לחלק ל-y כפול y מינוס 1. איבר ראשון, איבר שני, פלוס, כי יש לנו מינוס ומינוס, פלוס y לחלק ל-y פחות 1. אז אנחנו כמובן רואים, כפול y. כמובן אנחנו רואים שיש לנו פה הצטמצמות של המונה והמכנה, פה של y מינוס 1 ופה של y, ככה שהביטוי הזה שווה למינוס 1 חלקי y ועוד 1 לחלק ל-y מינוס 1. אני מקווה שעקבתם, אתם מוזמנים לעשות את זה יותר לאט, וגם ראינו את זה בעבר, אז אתם אמורים להכיר את זה. אז בואו עכשיו נבצע את האינטגרל. בצד שמאל אנחנו מקבלים ln של u. בצד ימין אנחנו עושים אינטגרל של הביטוי הזה, שזה בעצם שווה לאינטגרל על הביטוי הזה, ולכן נקבל אינטגרל על מינוס 1 חלקי y זה מינוס ln y. האינטגרל השני זה פשוט פלוס ln של y מינוס 1. וכמובן, פלוס c. בואו לא נשכח אותו. עכשיו אנחנו רוצים לבודד את u, נכון? כמו שעשינו קודם, לבודד את u בשביל להשוות ל-y tag, בשביל למצוא את y. ולכן נעלה את הכל באקספוננט. אנחנו מקבלים u, נכון? אקספוננט פעמים מתבטלים. עכשיו בואו נסתכל על החלק הימני. אקספוננט בחזקת c, כבר ראינו שאפשר לכתוב את זה פשוט כמקדם חדש a. ואקספוננט בחזקת שתי הלנים, יש לנו חוק בלן שאומר לן של ביטוי ראשון פחות לן של ביטוי שני. זה הראשון, זה השני אצלנו. זה פשוט שווה ללן של הביטוי הראשון חלקי השני. ולכן נעשה את זה בראש, והאקספוננט והלן מבטל אחד את השני, ככה שזה בסך הכל מוכפל בביטוי y מינוס 1 לחלק ל-y. מעולה, מצאנו את הקשר בין u ל-y. עכשיו אנחנו רוצים להשוות את זה ל-y tag, נכון? בשביל למצוא את y ולא רק לא להישאר עם u. y tag, כלומר dy ל-dx. עכשיו אנחנו נכפיל ב-dx ונחלק בביטוי שבסוגריים. אנחנו מקבלים a כפול dx שווה ל-y לחלק ל-y מינוס 1 dy. בביטוי הזה אפשר שוב לעשות את אותו טריק כמו שעשינו מקודם, כלומר להחסיר 1, להוסיף 1, ככה שאנחנו, האינטגרל שאנחנו צריכים לעשות זה אינטגרל על a לפי dx שווה לאינטגרל על 1 ועוד 1 לחלק ל-y מינוס 1 לפי dy. אתם מוזמנים לעשות את הקפיצה הזאת בראש, אם היא לא ברורה. וככה קיבלנו מהאגף הימני, אנחנו מקבלים y ועוד ln של y מינוס 1 שווה ל-a של x פלוס b. נגוון קצת מכל ה-c, ה-b הזה צריך להוסיף בגלל שזה תוספת של קבוע מהאינטגרל. כאן כתבתי a ו-b במקום c1 ו-c2, אבל זה לא משנה, אנחנו רואים שגם פה קיבלנו שתי קבועי מדר, כי זה מדר מסדר שני. קיבלנו את הפתרון הכללי של המשוואה, קיבלנו את זה בצורה של משוואה שהיא סתומה, אבל לא נורא, זה עדיין פתרון. וזהו.
אני רק העיר שהשיטה הזאת יכולה להתאים גם למאדרים סדרים יותר גבוהים, ואני לא הראיתי את זה כאן, אבל אלה העקרונות של השיטה. בעצם אנחנו לא ממש התמודדנו ישירות עם מאדר מסדר שני, אלא יותר למדנו איך לעשות טריק ולהפוך את זה לסדר ראשון, ובעצם פתרנו פה פעמיים מאדר מסדר ראשון עבור כל אחד מהדוגמאות. אבל זה שיטות חשובות, אז תתרגלו את זה, ובהצלחה, ניפגש בתרגול הבא.